Nebul, mach Hallo Nebul, komm mal schnell. Wo ist der Fisch? קומה שנייה, חלון שמאלי, יש עוד אחד. ספר לנו על זה, נו באמת. איפה שהרגתם אחד, יש עוד אחד בחלון, הוא בצד ימין של החלון, חלון שמאלי, קומה שנייה. הוא מציץ עכשיו, תראו בו. איפה החלף שם? איפה החלף שם? איפה שהמטול פגע, הוא בפנים. יש עוד אחד, עוד שניים יותר דרום, השם... חוטף ירי, מי מקום את מנת חזרה? זה מדרום, מבית רחוק. זה מאחד הבתים היותר רחוקים מדרום. אני קיבלתי. אני מזה פחות ביהודה. אני אסמן. יש אויב בשיחים. אויב בשיחים קרוב אליכם, רותי, מימין אליך. אדיאל משמאל אליך, בינך לבין אדיאל. בין אדיאל לרותי יש אוהב בשיח, הוא יוצא עכשיו, הוא רץ. הוא רץ לכיוון הכביש, ועוד אחד יצא מהבית. הבית שהרגנו בו בהתחלה, אנשים יוצא לכיוון דרום, הוא ליד הקיר. עכשיו עובר את הקיר, פונה לכיוון הכביש. איפה שהרימון התפוצץ, הוא מת, כל הכבוד. קבלו אויב, צפון לעיגול. צפון לעיגול מאחורי הקיר. שי, זה אצלך כאילו. כן, שומע את הצעדים שלו. קיבלתי. אני רואה אותו. תגיד לי מאיזה כיוון הוא מאגף. הוא הולך ממזרח או מערב? ווסט, ווסט. לא, אני מחכה לו. צמוד לשער, נכון? אז הוא חזר, עכשיו הוא כיווניסט. בסדר, אני פה. הנה, הוא יצא! שתיים! הורדתי שתיים מאחורי הכנסייה, הם יצאו לכיווניסט. תן עוד אחד בפנים, ואז אני רץ להיכנס. בפנים. אם הוא נכנס לכנסייה אז ניצחנו. אף אחד לא יהרוג אותו. אין שם אף אחד. זהו, אם הוא דקה עכשיו לא הורגים אותו, ניצחנו. מישהו ליד אדיאל. צד ימין של אדיאל, תראה עכשיו איך אדיאל ישמע אותו. כל עוד הוא לא בא להרוג את אדיאל, אנחנו בסדר. אז רק לא רימון. העלים אותו, כמו קוסם. מפס לצאת מהחלון, אני... באזור הנחיתה יש אויבים, אני פרחתי. תנחוק בפינה השנייה, תנחוק בצד השני. בדיוק, בדיוק, סיבוב. גל תיזהר לקום, אני מאחוריך. חבר'ה, זה יהיה נחיתה קשה, שימו לב. אויב המגדל האמצעי הקטן. הוא סגר שם את החלון. לא, גרוע מזר. ירד. קרובים לחומה. פאק, זהו מהמטות שלהם בכניסה. הם בכיוון איסט קרוב לחומה, איפה שעשן. פוצצתי אותם, אני מקווה שזה פגע. אחד ירד. הנה, רצים. רצים אליהם. לא, כזה כולם בטיפורים איתם.